הנה אנחנו שלום חברים. שלום שלום. בוקר טוב חברים וחברות. מה העניינים? תציגו לעצמכם. היום יש לנו, קודם כל אני גבריאל. יש לנו את מני, שהוא אב הקהילה. יש לנו את יוסף. אני האמא. מני צעיר הקהילה, מני צעיר הקהילה. יש לנו את יוסף המוכשר שלנו, האיש והחנות. היום אנחנו בלייב של יוסף על איך להגדיל מחירות באתרי אי-קומרס עם תוספים חינמיים, טיפים, איך יוסף עובד מבחינת מערכות חנויות. יוסף, אתה תראה לנו גם את האתר המשובח, נכון? המטפחות. את הלקוח. אז מי שעוקב אחרי יוסף ראה את זה. ויוסף, הבמה שלך, קדימה. טוב, אז שלום לכולם. אז מי שלא מכיר אותי, יוסף סרבלסי, חלק מצוות הניהול פה בקהילה של אלמנטור. והיום אני רוצה להתמקד לקראת איזה שעוד מעט יש את, לא עוד מעט, עכשיו אנחנו כבר בנובמבר, אז זה חודש המבצעים. אז ויש הרבה מאוד שאלות שעולות בכל הקבוצות בוואטסאפ או בקבוצות בפייסבוק וזה, על בעצם איך להשיג יותר מחירות באתרי האי-קומרס שלכם. רק לצורך הדוגמה, אתמול היה יום הרווקים הסיני, והישראלים, למרות הסגר, למרות הקורונה, למרות החוסר במשכורת, הוציאו מעל 45 מיליון שקל בשש שעות. אז אגב, זה עד ה-13, בדקתי. אז יש לאנשים את הרצון להוציא, אני מקווה שיש להם את היכולת שלא ייכנסו לכל מיני בעיות אחרי זה. וזהו, אז עכשיו אני רוצה בעצם, מה שנקרא, להכין את החנויות שלכם, לעזור לכם להכין את החנויות שלכם או של הלקוחות שלכם לקראת בלק פריידיי וסייבר מנדיי ודברים כאלה. הנקודת מוצא הכי מרכזית שאני חושב שאתם צריכים לצאת ממנה, זה קודם כל על טובת המשתמש, ובעצם שמתוך זה יוצא כל שאר הדברים. אוקיי? זאת אומרת, אם נגיד אני רואה פרסום, ואני רואה שהאתר משתתף במבצע בלק פריידיי או משהו כזה, ויש פרסומות ענקיות וככה קופצות וזה, ואז אני נכנס ואז כתוב שזה 5% הנחה רק על אוזניות, רק אם אתה קונה מעל 300 שקל. פה איבדתם את הלקוח. כאילו, באמת חבל על הזמן, אל תשחקו את המשחקים האלה. כאילו, אם אתם באים באמת לתת ערך ולתת מבצעים, תיתנו מבצעים, זה ישתלם לכם לדווח הארוך, וזה גם בניגוד לשאר השנה שאפשר לתת מבצעים, ואז אולי זה קצת מוזיל את המותג, מה שנקרא, כמו לעשות רמי לוי אוף בשקל, אבל אז כולם מגיעים אליו, אבל אז כולם יודעים שרמי לוי הוא זול, אבל יש חלק מהמותגים שהם רוצים יותר יוקרתיות ויותר דברים כאלה, ולמכור מוצרים יותר יקרים, אז בניגוד לשאר השנה, בבלק פריידיי אנשים מצפים לקבל מבצעים. יש אנשים שגם מכניסים את הפרטים שלהם לעגלה, מכניסים את כל המוצרים, שמים בעגלה, רק מחכים שהגיע בלק פריידיי, לוחצים על צ'ק אאוט והם מזמינים. אז השיטה מפורסמת באלי אקספרס, להכין את עצמך לקראת הסל. כן, אני ברוך השם לא קניתי כלום. עוד לא מבטיח שזה הסוף. אבל כרגע אבל מה שאני בא להגיד זה בעצם, אם אתם כבר נכנסים לכל העניין הזה של המבצעים וכו', תנו קצת יותר, אל תיתנו 5% הנחה, או אני לא יודע מה רמת המוצרים שאתם מוכרים, מה המחיר שלהם, יכול להיות שחמש אחוז זה משמעותי, אבל תביאו הנחה שאתם לא נותנים בה בדרך כלל, הנחה על מוצרים שאתם בדרך כלל לא מציעים אותם בהנחה, אולי הנחה במשלוחים, כל מיני דברים כאלה שיגרמו ללקוחות באמת לרצות לשים את האשראי ולשלם ונתקדם הלאה, ושהמוצרים יגיעו אליהם. אז אחד מהשאלות שעולות הרבה פעמים בכל הקבוצות למיניהם, זה איך בעצם עושים הנחה באוקומרס. אז יש הרבה פלאגינים, כמו כל דבר אחר, ואחד מהפלאגינים שמצאתי, שהוא חינמי, אגב, שזה גם מה שהתחיל את כל הרעיון של הלייב הזה, כי הרבה אנשים חיפשו, ויש הרבה פלאגינים, ורובם עולים לא מעט כסף, חלק עולים איזה 130 דולר לאתר אחד, לשנה, ויש כאלה שעולים פחות, אבל בסופו של דבר, רובם המוחלט עושים את אותו דבר, ומצאתי אחד שהוא חינמי,
שהוא יודע לעשות את רוב הדברים האלה בלי יותר מדי הגבלות. אז אני אשתף את המסך ברשותכם. שאלה קטנה, בקטע של התוספים, איך אתה יודע, הרי יש היום אוקיינוס של תוספים, איך אני יודע שזה התוסף בשביל, זאת אומרת, על מה אני צריך להסתכל כשאני רואה תוסף? אז לצורך הדוגמה, נגיד אתמול חיפשתי כמה תוספים, אתמול ושלשום חיפשתי כמה תוספים חינם, כי אני בדרך כלל עובד עם הפרימיום, כי הם נותנים יותר אפשרויות, חיפשתי כמה מוצרים תוספים חינם ספציפית לעניין הזה של המבצעים, ובוא נגיד שאפילו אני עם הניסיון שיש לי בזה, הסתבכתי בלמצוא איך מגדירים את זה. היית צריך קודם כל להגדיר על איזה מוצרים אתה רוצה, בדף אחר של הגדרות, ואז אחרי זה אתה נכנס להגדרה של איך קוראים לזה, של ההנחות, ואז בסוף אתה רואה שזה גם מוגבל רק לאיזה שלוש סוגי הנחות או משהו כזה. אז גם זה, כאילו, יש חלק לפעמים שאני פשוט נכנס, קודם כל אני רואה את מספר כמות ההתקנות הפעילות שיש להם, זה דבר ראשון. אוקיי. וגם כמובן לראות שיש להם reviews ודברים כאלה, יש כאלה שיש להם מספר התקנות גדול, אבל ה-reviews שלהם לא משהו. אז אני מסתכל קצת על הביקורות, ברפרוף כזה, רואה, יש את כמה כוכבים, אז רואה אם יש לזה 4-5 כוכבים, אז זה מעולה, יש כאלה גם לפעמים 3, אבל הרוב המוחלט זה 4-5. בעיקר להסתכל על כמות התקנות, מתי הותקן האחרונה, ומבחינת מה חוות דעת על התוסף. בדיוק, כן, כן. ואז בעצם אני יודע אם כדאי להשתמש בו או לא. ואז זה עובר לשלב הבא, השלב הבא זה בעצם אני מתקין את התוסף, בודק אותו אצלי במערכת. אם טוב ואני מסתדר, סבבה, מעולה. אם לא ואני רואה שיש לו איזו דוקומנטציה מטורפת, על איזה משהו שצריך להיות די פשוט, אני כאילו נקסט ועובר לבא אחרה, כאילו באמת חבל. Thank you next. כן, לגמרי, לגמרי take you next. אז אחד מהתוספים שראיתי, שהוא עבד בצורה מעולה, וגם עושה את זה, אז אתמול עשיתי, ישבתי על זה קצת ועשיתי כמה הנחות, אבל נעשה אותם גם עכשיו בלייב. בדרך כלל, אגב, שזה נוגע לתוספים שהם לא מפותחים על ידי ישראלים, שזה בוא נגיד 100% בערך. 99.9%. גם האלה של ישראלים הם בדרך כלל באנגלית, כי זה בדרך כלל עם קודים וכל מיני דברים. הקהל הגדול יותר. אז אני עובד עם הבקאנד באנגלית. התרגלתי. אתם לא חייבים לעשות את זה, זה לגמרי הפתויים. אז התוסף שהתקנתי... המינוס הגדול זה רק מתי שאני כותב, לא שפת האתר, מתי שאני כותב זה יהיה משמאל לימי, כי מן הסתם המינוס הגדול משמאל. שפת האתר היא על עברית. נכון, נכון, שפת האתר היא על עברית, שפת הממשק היא על אנגלית. זאת אומרת, זה שאני כותב פוסט משהו... אני שם אותה על אנגלית. בדיוק. זאת אומרת, אני אקח בחשבון שה... דאונסייד שלי זה מתי שאני כותב, הכתיבה תהיה משמאל לימין, כי זה הממשק, אבל האתר הוא מימין לשמאל. גם אם יש מקרים של אנימציות וכאלה, זה יכול לחרבש את זה. אוקיי, אז מה שבעצם עשיתי, כמו שדיברנו מקודם, הלכתי לפלאגינס, הלכתי ל-Add New, וחיפשתי בוגו, שזה נגיד Buy One, Get One, או חיפשתי Deals, ודברים כאלה של אוקומרס, התקנתי כמה, כמו שאמרתי, הרוב המוחלט לא היה יעיל, סבבה? שוב, זה חינמי, כן? אז זה יעיל במגבלות החינם. מה שכן, ראיתי את זה, את ה-Advanced Dynamic Pricing for WooCommerce, All Discount Out, WordPress Customizer Support, חברה שנקראת Algo Plus. אני אשלח כאילו, בסוף ה... בסוף הלילה... אני אשים קישור של זה. או שפינדו יעשה, כן, זה גם אפשרות. ובעצם ראיתי, נסתכלתי פה קודם כל על התיאור שלו, ראיתי שיש פה כל מיני דוגמאות ודברים שאפשר לעשות. אין לי מה לקרוא לכם, כי אתם יכולים לקרוא את זה בעצמכם, כן? אבל נגיד, אם בן אדם קונה 4 או יותר מהמוצר, אז הוא מקבל 20% הנחה. אם הוא קונה מוצר אחד מקטגוריה אחת, וקונה מוצר שני מקטגוריה שנייה, הוא מקבל משלוח חינם, לדוגמה. כל מיני דברים כאלה שאפשר לעשות, והיופי בתוסף הזה שהוא באמת הוא חינמי, והוא נותן לך המון המון אפשרויות, וגם הבקאנד שלו
כל המערכת שבה אתה מגדיר את כל ההנחות, מאוד מאוד נוחה. היא באמת, היא פשוטה, היא קלה, זה מה שנקרא אדם פרופציות. גם כמו שאמרת, אפשר לראות שיש לו 5 star 53, זאת אומרת, יש לו רייטינג די טוב. וגם על הסדרת פייט שלו. כאן לאחרונה, כן, הוא כאילו ממש מתאים לכל מה שצריך, יש לו 10,000 התקנות, עכשיו אחרי הלייב אני מצפה שיהיה לו איזה 15,000, כן? לא יודע כמה. יוסף, יש שאלות, אני לא יודע מה אתה רוצה להתייחס, אבל... רגע, נסיים את ההתקנה בהגדרה של התוסף הזה ונתייחס לשאלות. אז מתקינים כמו שמתקינים כל תוסף אחר, כרגע אצלי באתר הוא כבר על אקטיב. אז רגע, ל-WooCommerce, ויש לי פה Pricing Rules. כמו שאמרתי, אתמול כבר המשבתי על זה מה שנקרא בשביל להכין את כל זה, והחלטתי שאני מדגים לכם איך אנחנו עושים בערך 3 סוגי הנחות. סבבה? אז בעצם הדרך שבה עושים את זה, זה מאוד מאוד פשוט. אתם רואים, יש לכם פה הרבה הרבה חוקים שאפשר לעשות, אוקיי? יש פה דברים שהם פרימיום, לא רואה בהם צורך. שוב, תמיד יש צורך ותמיד אפשר להתקדם. כרגע בתור ההתחלה, אם זה משהו חינמי, זה לגמרי התוסף שמושלם בשביל זה. נגיד, אני רוצה שיהיה הנחה גורפת 20% על כל האתר. עכשיו כל בן אדם שנכנס לאתר מקבל אוטומטית 20%. זה מגניב שיש לזה סוויצ'רים של און-אוף, זאת אומרת, אתה יכול לא למחוק את זה, ועדיין להשתמש בזה עוד חודש-חודשיים, כי בא לך, יודע מה, לעשות הנחה לחנוכה, סתם. בדיוק, זהו, אז נגיד, האמת, אחד מהפלאגינים שאני משתמש בו, שהוא פרימיום, אין את הסוויצ'ר הזה, לזור הדיגמה. זה לא הפלאגין הזה, אולי באמת, אולי שווה לקנות אותו. אז בעצם, אנחנו הולכים על... בואו נעשה את זה מחדש, נעשה New Rule, בסדר? ואז אני קורא לו בטייטל שלו, טייטל זה, אני חושב שהוא מוצג רק למנהלים, אבל אנחנו נבדוק את זה, בואו נקרא לו, הנחה גורפת, 20%, Black Friday. פה יש לנו Can be applied, אוקיי? כרגע בגלל שזה הנחה גורפת, אז זה לא כזה קריטי, אבל הרעיון הוא שבעצם כמה פעמים זה יכול לחזור על עצמו המבצע הזה. זה יותר מתאים למבצע שאם אתם קונים אחד, מקבלים שתיים, או קונים אחד, מקבלים עוד אחד, לדברים כאלה. אז אתם מחליטים שהוא יופיע פעם אחת, או כמה פעמים שאתם רואים שיש פה. אוקיי? בנוסף, מה שיש פה, apply it first to, ואז אתה יכול להגדיר שההנחה, שוב, אם אתם נכנסים לכל ההנחות, אז יש לך, כן, או הזול מביניהם, או היקר מביניהם, או על פי הסדר שבה הוסיפו אותם לעגלה. שוב, זה באמת תוסף שנראה ממש... זה יודע לתת גם לפי חתך, לפי קטגוריה הנחה, או לפי כל הדברים? אז זה עונה לשאלה של אירן לוי, למה צריך את זה כתוסף, ולא להשתמש במובנה של WooCommerce. מה יש במובנה של WooCommerce? המובנה של WooCommerce זה יותר... קופונים. קודם כל אין לך שליטה מול העיניים, במובנה של WooCommerce אין לך שליטה מול העיניים של כל ההנחות כמו שאתה רואה פה. ודבר שני, חתכים אתה לא יכול לתת להם הנחה לקטגוריה או הנחה לטקסונומיה, הנחה למשהו שהוא מוגדר על חתך מסוים, שזה משמעותי. בדיוק. ושוב, אני לא יודע אם זה לא מובן מאליו, אבל אם אתם יודעים לעשות את זה בקוד, by all means, לכו על זה, כאילו תעשו את זה בקוד. רוב האנשים לא תמיד יודעים, זה כל הקונספט של אלמנטור, זה בשביל לבנות אתרים בלי לדעת קוד. אז... הדעה הגורפת תמיד, זה אם אתה יודע ואפשר לעשות את זה בקוד תעשה, אם לא, אין מה לעשות, לך על תוסף, אבל להשתדל כמה שפחות להתפרע עם תוספים, כי אתה יכול לגמור, לסיים עם חנות עם 50 תוספים שסיימת את הבנייה שלך. כי כן. זה עושה את זה וזה עושה את זה וזה עושה את זה, ואז התפרעת, שחלק מהדברים אתה יכול... לסיים את זה בקוד. לגמרי, וחנויות זאת בעיקר זה מאוד מאוד קריטי, כי בניגוד לאתרי תדמית, אין לך יותר מדי עם מה לשחק. יש לך אולי קצת אנימציות, כל מיני דברים כאלה, אבל בחנויות יש לך אינסוף תוספים, שכל תוסף עושה מיליון ואחד דברים אחרים. יש הרבה תוספים שגם מתנגשים אחד עם השני, ואז בכלל אתה לא יודע מאיפה, מה קורה ולמה. אז תשתדלו כמה שפחות באמת תוספים, זה באמת הדרך היותר נכונה. קל מאוד להתפתות לעמיס, יאללה, תביא עוד תוסף, תביא עוד זה. זה לא פלאפל, אל תעמיסו פה. בוא נפתח רגע, מה שעשיתי פה. עתיד למטה, הנחה גורפת, ועל expensive products. אז בעצם בחרתי פה את ה...
רגע, אני זוכר את הפרודקט דיסקאונט. אוקיי? אני רוצה לתת לו הנחה על, על המוצרים שיש בעגלה. יש לי פה פיקסט, שזה בעצם אני נותן הנחה בשקלים. אוקיי? נגיד אני קובע פה ואז אני שם פה 20, אז הוא נותן לו הנחה של 20 שקל. אם אני, יש לי פרסנטג' שזה אחוזים, שזה בדיוק מה שאנחנו רוצים, עכשיו 20 אחוזים, ויש לי פיקסט פרייס, זאת אומרת שאם נגיד אתם רוצים לעשות מבצע ברמה של, אם אתה קונה, לא יודע, כאילו אתם בעצם קופים על המוצר להיות המחיר הזה. זאת אומרת, אתם רוצים לקנות 2 ב-100 וכל מוצר עולה 70 או 80, אז אתם נותנים לו את זה. אוטומטי יעשה את שניהם. אה? אוטומטי יעשה את שניהם ב-100. בדיוק, כן. אז אמרנו, אנחנו רוצים percentage discount, סבבה? אנחנו עושים save changes. בוא נחווה את זה רק, שבא לנו פדיחות. ועכשיו נלך פה לדף הבית, נרענן, נראה שנמחק כרגע את המוצרים מהעגלה. עכשיו אני, בוא נגיד, הנה אתם רואים אוטומטית, הוא כבר נתן לי בגלל שזה... שמנו 20 אחוז הנחה על כל האתר, אז זה אותו דבר, גם אם זה 20 אחוז כאילו פר מוצר וגם אם זה 20 אחוז על כל האתר, זה יוצא בסופו של דבר אותו הדבר, וכמו שאתם רואים, הוא נותן את ההנחה. בואו נראה רק אם הוא כותב... אופה! אופה, כן. האמת זה, שוחקתי להתקן אותה אפילו. בואו נלך רגע לסל הקניות, בואו נראה אם הוא כותב את הסיבה, לא, הוא לא כותב פה את הסיבה, אוקיי, סבבה, אז רגע. אז בעצם הטייטל הזה, זה בשביל שיהיה לנו למנהלי האתר, לראות איך להתנהל ולזכור בעצם מה... לנהל אותו. מה זה? לנהל אותו. כן, בדיוק. אז עכשיו עשינו הנחה גורפת, 20% בלק פריידיי על כל האתר. כל המוצרים שאני רוצה להוסיף, מי יהיה להם הנחה? רגע, אתה עושה לי מפרומו, רגע. אני אסגור אותך, אני אחזור לך הרבה. אז זה מה שעשינו, עכשיו בוא נמחק אותו. אז עברנו על ההנחה גורפת, עכשיו בואו נעשה, נגיד אם אתם רוצים למכור מוצר אחד מקטגוריה, שתי מוצרים נגיד מקטגוריה, ולתת להם מאותה קטגוריה ספציפית, הנחה. לדוגמה, חולצה שנייה ב-50%. אז יש לי פה, כמו שאתם רואים, יש לי פה כמה חולצות, והם סליחה, הם בקטגוריה שנקראת חולצות, סבבה? אז כמו שעשיתי מקודם, עשיתי רול חדש, חולצה שנייה ב-50%, נגיד אני רוצה שזה יהיה פעם אחת, בסדר? שבן אדם לא עכשיו יתחרה לי על החנות ויזמין לי את כל המלאי, אבל it's up to you לגמרי. אז בעצם can be applied זה פר לקוח, לא פר, זאת אומרת, מי שנכנס לשם לקח. אני חושב שזה כאילו על פי האימייל של ההזמנה. אוקיי. כן, אני חושב שזה הכי הגיוני. ואז בעצם אני מוסיף לו פה את ה... רגע, אולי אני שנעשה את זה מחדש. הממשק של זה, שאני מסתכל על זה, הוא די דומה לחלק התחתון מתחת למוצר עצמו כשאני מעלה את זה, אז זה די, אתה יודע, די נותן לך להיות על אותו קו ולא ממשק חדש. כן, כן, לגמרי. אז אנחנו, אז קראנו על זה חולצה שנייה ב-50%, אני אעשה לו שזה יהיה once, ואז אני שם בעצם product filter. מה בעצם ה-product filter אומר? שאני רוצה עכשיו שההנחה הזאת תהיה רק על פי מוצרים ספציפיים, שהם נמצאים באותה, או שאני יכול לבחור את המוצרים, או את הקטגוריות, או על פי ה-URL של הקטגוריה. כמו שאתם רואים, יש פה הרבה הרבה מאוד דברים, וזה חינמי לגמרי, שזה פשוט מדהים, באמת. אז אנחנו רוצים שאם, if you add, רגע, לא זה, אז אנחנו רוצים שזה יהיה מהקטגוריה 1, ובעצם הקטגוריה אני כותב לה חולצות. חולצות. עכשיו זה בעצם הפילטר ששמתי. מה קורה הלאה? איך עכשיו אני נותן את ההנחה? אני אעלה שנייה למעלה בשביל להסתכל רגע להיזכר. מקווה שזה בסדר מבחינתכם. בולק רולס. בולק רולס. אז אני בעצם קובע לו, יש פה שתי סוגים, אני לא כל כך זוכר מה ההבדל ביניהם, יש להם אגב באתר שלהם דוקומנטציה די מרחיבה ועם כל מיני דוגמאות, עם צילומי מסך בצורה די פשוטה להבין, אז ככה שגם אחרי שאתם מורידים אותה ומתקינים אותה, אתם יכולים לשחק עם זה וללמוד עוד. שוב, כרגע אני נותן לכם הצצה ראשונית, מה שנקרא.
אז טיר זה בעצם שלבים כאלה, אוקיי? אז אני רוצה את ה-quantity based of, רגע, all matched products. זאת אומרת, ה-quantity, הכמות שיש לי, מתבסס על פה, על הפילטר הזה, אוקיי? ואז אני רוצה לתת לו percentage discount. כמו שאמרנו, fixed זה מחיר, fixed discount זה מחיר בשקלים, בהנחה, 50 שקל להנחה זה 50 שקל פחות, percentage זה אחוזים, ו-fixed price זה בעצם כופה עליו להיות מחיר מסוים. אז זה מה שבחרנו, ועכשיו בעצם אנחנו צריכים לשים לו את הדווח של, של ההנחה, אוקיי? אז אנחנו רוצים להגיד לו שה-quantity תהיה מ-2 ונגיד עד 4, אז הוא מקבל 50% הנחה. בוא נראה רגע שזה למעלה אותך מחבה. Save changes. בוא נחזור לדף הבית. יופי, עכשיו המחירים חזרו להיות הקודמים כי ביטלנו את זה, ובעצם יש לנו פה חולצה אדומה. בוא נוסיף עכשיו עוד חולצה. מעבר לסל הקניות. ועידד, זה לא עובד לנו, איזה כיף. אני לא עובד. אל תלחץ, גם במייקרוסופט ואפל יש פאגים מהנו. רגע, און. אני רוצה להבין למה פה זה עובד ופה זה לא עובד. אני אשנה את זה רגע ל-unlimited. יופי. אז אני לא בטוח אם זה היה העניין של ה-unlimited, או פשוט ה-quantity פה, הכמות שהיה לזה, אבל כרגע זה עובד. אז אם אתם רוצים פשוט עשו ככה. זה כל הקונספט. אז כמו שאתם רואים, הוא גם, יש תוספים אחרים שהם בעצם, אם אתה שם אותם בכמות, אז הם, יש לך פה את הכמות. אבל פה כנראה בשביל, לא יודע למה, אבל ככה זה יותר גם ויזואלי לדעתי, שהם רואים את ההנחה. בעצם okay. זה החוצה הראשונה, ב-100 שקל, החוצה השנייה, ב-50 שקל. אוקיי, מה עוד יש לנו? מה הנושא הבא? הנושא, רגע. יש שאלה על התוסף הזה, רן לוי שואל, אם כתוב משהו בתוך עמוד מוצר באופן אוטומטי, או שאתה מכניס ידנית? כאילו ברגע שאתה עושה את ההנחה, זה מוסיף משהו לעמוד מוצר, או לא? לא, מה שאני יודע, לא. לא ראיתי. יכול להיות שאפשר, אולי... אפשר בטח להוסיף הודעה או איזה פופ-אפ. אני מאמין שיש אפשרות. באחד מהאתרים שעשיתי זה, פשוט עשיתי את זה בתור, הרי יש את הדף מוצר שאתה עושה בעצם באלמנטור, אז אתה פשוט מוסיף לו איזה אזור כזה עם הערה או משהו בסגנון, ואתה אומר לו, היי, יש פה הנחה למוצר הזה, אם אתם רוצים על פי קטגוריות או דברים כאלה, אז גם, תיכנסו, תשקיעו את העוד 3-4 דקות ותעשו ארכיון למוצר הספציפי או לקטגוריה הספציפית, ותכתבו, המוצר הזה, ככה וככה יש לו הנחה. יש עוד שאלה שאולי רלוונטית לתוסף אחר שדבר עליו, אבל כדאי שהיא מה שנקרא תהיה מול העיניים, שתדע ששאלו אותה. אם אתה ממליץ לשנות את הדף ברירת מחדל של WooCommerce לפני הסליקה, אם כאילו להעמיד בשדות, או לא לגעת בשדות, או כזה. לא יודע אם בנפרד, כאילו אני מסתמך על מה שנבנה עם WooCommerce, אבל אני כן משתמש בתוסף אחר, או בקוד, שזה יותר קל. אבל בעצם הוא תוסף יותר כך, סליחה. אני אומר, הוא שאל אם אתה ממליץ להוריד שדות, כאילו לא להשתמש בברירת מחדל. חד משמעית. לדעתי, אני הייתי מסתכל על זה אולי מבחינת אפיון. סתם דוגמה, אפיון שעושה עם הלקוח. אני סתם דוגמה, יש לי עכשיו אתר חנות שאני בונה לקונדטוריה. יש כמה שדות שם שאין בהן צורך, יש שדה שהוספתי עם זה תרך הספקה, שורת, אני יודע מה, שורת מיקוד, אין צורך בזה, אז מעיפים. לדעתי זה באמת תלוי אפיון, ואז אפשר לסדר את זה בצורה יותר יפה. נכון, אבל הרבה פעמים, לצורך הדוגמה, נגיד, הסעיף של המיקוד, הרבה אנשים לא זוכרים את המיקוד שלהם בעל פה, ומה שקורה, הם בעצם צריכים לעזוב את האתר שלכם, ולעבור לאתר אחר, לאתר של דואר ישראל, לחכות שהוא יטען, ושם יש גם עוד פרסומות, לא יודע למה, אבל יש שם עוד פרסומות באתר שלהם. ואז בסוף אתה צריך להכניס את הכתובת שלך, לזהות את המיקוד, ואז לחזור בחזרה לאתר.
זה, כשהם במחשב, כשהם במובייל, זה עוד יותר סיבור. אז לצורך הדוגמה, אם אתם לא צריכים את המיקוד, נגיד אתם עובדים עם חברת שליחויות או כל מיני דברים כאלה, תוותרו עליו, בסדר? או שלכל הפחות אל תעשו אותו חובה. במקסימום אחרי זה אולי תרימו טלפון ללקוח אם אתם צריכים, אני לא יודע, מה, שוב, כמו שגבריאל אמר, זה מאוד תלוי באפיון, אבל כן, אני כן בדרך כלל משנה את הטופס צ'קאוט שיתאים למה שאני רוצה. השינוי הדיפולט שאני עושה ברוב האתרים זה לכל הפחות להרים את השם ואת הטלפון ואת האימייל למעלה, שהם קודם כל ישימו את השם, אם שם, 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 טלפון, אחרי זה הכתובת. וגם כמובן מצמצם את השדות, שזה לא יראה 4 קילומטר גובה. טוב, אז אני נדגים את זה גם. בעצם אני רק אסביר, אני לא אכנס לזה, כי שלא נמשוך יותר מדי זמן. שוב, כמו שאמרתי, יש לכם באתר של התוסף, אני אשלח אותו אחרי זה, יש לכם את כל הרבה מאוד דוגמאות, לא יודע אם כל הדוגמאות, אבל הרבה מאוד דוגמאות של דברים שאפשר לעשות, עם התמונות, עם ההגדרות, בדיוק מה שאתם צריכים לעשות, פשוט לעקוב אחרי התמונות, ואתם רואים את כל ההנחות שאתם יכולים לעשות. אז בעצם עכשיו אנחנו עושים את קנה אחד, קבל את השני מתנה, אוקיי? כתבתי פה חד פעמי, ואז אנחנו עושים שזה יהיה once, בסדר? חיבינו את הקודם, אוקיי? ואז אני אומר לו, אם יש 2 מאיזשהו מוצר, אוקיי? אז את השלישי, כמו שעשינו פה, כאילו עשינו פילטר קודם פה על פי מוצרים, יש פה פילטר על פי מוצרים, אז אמרנו לו שאם יש 2 מכל מוצר, בסדר? לא בחרנו מוצרים ספציפיים, ואז חזרנו עוד פעם לבלק מוד, אמרנו לו שיהיה טיר, שיהיה שלבים, ואז עשינו לו 2 ו-3, זאת אומרת שהוא מתחיל ב-2, והוא מקבל את השלישי בפרסנטג' ב-100%. אוקיי? נעשה save changes. בואו נחזור לעגלה שלנו. עכשיו אנחנו צריכים בעצם לקבל את רגע. אם יש 2, את השלישי מתנה. אוקיי, אז יש לי 2, בוא נוסיף עוד 1. ולא עובד. איזה מרגש. רגע. לזה. מוזר, כי אתמול זה עבד לי, משום מה. לא נורא, נסלח לך. טוב. נמשיך הלאה או שננסה להבין למה זה לא עובד? כן, כן, אפשר להמשיך, לא בגדיל. אוקיי, סבבה. את הרעיון הכללי של מה התוסף עושה ומסוגל, זה הבנו, זאת אומרת, משם והלאה אפשר לקחת את זה באמת רחוק. כמובן, להסתכל, שמתי את הקישור לדוקומנטציה שלהם, אז אפשר להתפרע עם מה שהם מציעים שם. בסדר, סבבה. מה זה? נראה מגניב לגמרי. כן, כן, ובאמת הכי חשוב שהוא חינם לגמרי, אז אין סיבה לא להשתמש בו. אוקיי, טוב, אז עברנו על העניין של התוסף חינם. סליחה, תוסף חינם מן המבצעים. עכשיו נעבור לפופ-אפים. אופה, זה מעניין. אופה. הפופ-אפים זה בעצם אחד מהכלים שיותר נוחים שיש לנו להשתמש בשביל להתקן את האנשים על מה קורה באתר. הם הגיעו לאתר, אז יש לנו, אפשר לשים בהדר, אפשר לשים את תמונת רקע בדף הבית או כל מיני דברים כאלה, אבל יש הרבה פעמים שאנשים נכנסים נגיד מלינק למוצר ספציפי, או מלינק לקטגוריה, או כל מיני דברים כאלה שהגיעו מהפייסבוק, מהאינסטגרם או whatever, והם רוצים לדעת מה קורה, אם יש איזשהו מבצע. אז פופ-אפים זה אחד מהדברים שאפשר לעשות בשביל להתקן אותם על מבצעים. חשוב לזכור, שוב, כמו שאמרתי בהתחלה, העניין של חוויית משתמש. אל תאנסו אותם עם הפופ-אפ, אל תדחפו להם את זה ככה על כל המסך בגדול, תגידו להם, יש 5% הנחה. לא, תתנו כזה ברגוע, בעדין, בצד, כזה שזה לא מפריע, תבדקו כמובן איך זה עובד גם במובייל, לפעמים הכל קרי והכל לחיץ, כמו שצריך, בסדר? ואני, כמו שאתם רואים, אגב, זה האתר של אלמנטור ישראל, עשיתי לי בלייב, אמרתי, כל משתמש במצגת, נעשה באתר של אלמנטור. לדעתי זה רעיון מעולה. לגבי הפופ-אפים זה, כמו שאומרים, don't abuse it.
כאילו, תשתמש בזה כמו שאמרת, בטעם, בצורה מסודרת, למטרה מסוימת, ואני יכול להגיד לך מחוויית משתמש אישית שלי, אני משתגע מאתרים שבשנייה שנכנסתי והאתר עולה, בום, בוא, יש לנו מבצע מיוחד, כך. זה כמו שאתה נכנסת לחנות ותוכפים לך פלייר לפרצוף. רגע, תן לי להבין מי אתה, מה אתה, שים לי פלייר אחר כך, אין בעיה. לגמרי, כן. אז באלמנטור, ברוך השם, יש הרבה מאוד שימושים לפופ-אפים והרבה מאוד אפשרויות שאפשר להגדיר להם. אוקיי? אז פה נגיד נתתי דוגמה לחמש, אני אראה אותם עוד שנייה. אתם יכולים לעשות אינסוף שימושים בזה, אתם יכולים לעשות אינסוף פופ-אפים, אבל זה, בסופו של דבר, תחשבו על חוויית המשתמש, ותחשבו על עצמכם, אם אתם הייתם, כמו שגבריאל אמר עכשיו, אם נכנסתי לאתר, אני אפילו לא יודע מה זה, כי נכנסתי אליו מגוגל, כי חיפשתי, לא יודע, מקרר, ונכנסתי לאיזה 10 אתרים בשביל לחפש את המקרר הזול ביותר, ועל האתר ראשון, שם לי פופ-אפ, בוא תירשם לניוזלטר שלנו, אפילו אין לי הנחה, אפילו אין לי שום דבר, אז לך תחפש, אני אלך לאתר אחר, באמת. אז תחשבו על חוויית המשתמש, ובאמת, כל הזמן תחשבו על המשתמש בקצה, אוקיי? שזה מוביל אותי, נגיד, לשימוש הראשון, נגיד, אתם רוצים, יש לכם מוצר שאתם מוכרים, ואתם רוצים לעודד מחירות של מוצר אחר שהוא משלים אליו, אוקיי? אז הבן אדם, נגיד, נכנס לקטגוריה של חולצות, תנו לו התראה שיש לכם הנחה גם על כובעים. נגיד, עשיתי פה את החולצות, בוא נראה, תוך כמה שניות, ובעצם נראה לי עשיתי זה על איזה 3-5 שניות, משהו כזה. רגע. אוקיי. אתם רואים? ואז בעצם זה מופיע לי רק כשאני נמצא בדף חולצות. אני אכנס להגדרות של הפופ-אפ ואני אראה לכם. תשמע, זה פשוט מדליק. כן, כן. ואז אתם רואים, אתם בעצם מעודדים אותם לפעולה. הרי הבן אדם נכנס, הוא רוצה חולצות. הוא לא יודע אולי שיש לכם משקפיים, או שהוא לא יודע שאתם מוכרים, או שהוא לא יודע שיש הנחה על המשקפיים. זו הזדמנות מצוינת בשביל לתת לו את זה ולהתקן אותו. עכשיו מחלקת משקפי שמש, 20% הנחה על כל המוצרים. השאלה אם פה אני לא מפסיד אותו שאני מעביר אותו לקטגוריה אחרת. לא, כי בסופו של דבר, אם הוא כבר נמצא בתוך הדף של החולצות, כנראה הוא מחפש חולצות. אתה מבין? אז הוא מגיע לפה, הוא אומר, אוקיי, סבבה, מעולה. אז אולי זה גם אפילו טריגר לעודד אותו, יאללה, סבבה, אני רוצה את החולצה אדומה, אני מוסיף לסד, בוא נעבור למשקפיים. בדיוק. אז עכשיו, בוא נלך שנייה, אני אראה לכם שנייה אחת את ההגדרות של יצרתי את הפופ-אפ, בסדר? אין פה משהו מיוחד, זה כותרת, גיף וכפתור. ובעצם בהגדרות של הפופ-אפ, רגע, בתנאים, עשיתי לו שיהיה, הוא נכלל רק על e-commerce, בסדר? על קטגוריית מוצרים, ואז בעצם אתם צריכים לכתוב פה את הקטגוריה. עשיתי שזה יהיה על חולצות. ובשביל לא להציק ללקוח, לתת לו את כמה שניות שהוא נמצא בדף, ולא רק איך שהוא מקבל, בסדר? עשיתי את זה תוך 10 שניות. גם 10 שניות לדעתי זה אולי מהר מדי, הרבה אנשים לוקח להם זמן להתלבט ודברים כאלה, ותנו להם את הזמן, עשיתי 10 שניות רק בשביל הדמו פה, שאני אציג לכם, אוקיי? וגם אתם יכולים בכללים מתקדמים להציג את זה עד 3 פעמים, לדוגמה אם נגיד, כמו שגבריאל אמר, שהם עוברים עכשיו לדף של המשקפיים והם חוזרים, שלא יקפוץ להם 800 פעם, הבינו שיש שם מבצע, בסדר? הם יכולים להציג את זה נגיד עד 2 פעמים וזה מספיק, אוקיי? אז זה נגיד פופ-אפ מסוג אחד שאפשר לעשות. אפשר לקבוע גם הצג, אפשר גם לקבוע הצגה לפי המקום בדף שמגיעים אליו. כן. כאילו אם זה דף מוצר יחסית ארוך, אז אתה יכול לתת 25%, 50%, ואז כן, לגמרי. יש באמת באלמנטור המון המון כלים לכל הדברים האלה. באלמנטור פרו, כן? אם אתם לא משתמשים באלמנטור פרו, אז זה הזמן. זה נגיד עוד דבר שכשהציגו את הפופ-אפים באלמנטור, אז הם הביאו את זה בתור אפשרות, אז כמו שראיתם זה כבר קופץ ועשה לי ככה, הפריע לי. טיזר. כן, לגמרי טיזר. נגיד נשאר פה 5 שניות, ואז יקפוץ לנו הבן אדם. לא מצליח להחליט. במיוחד עבורך, צ'אט עם נציג שירות בוואטסאפ. אתם לוחצים פה, כרגע זה לא מפנה שום מקום, כן? אבל לוחצים פה, ואז אתם מפנים את זה בעצם לשירות לקוחות. מה הרעיון מאחורי זה? יש הרבה אנשים שמגיעים לדף הגלה, ופתאום, לא יודע, כמו שקרה מקודם, נגיד, ההנחה היא לא תקפה להם, או יש להם שאלה, או הם רוצים לבדוק. תעודדו אותם לרכוש, אבל על ידי זה שתעזרו להם. בסדר? שוב, העניין של חוויית משתמש,
זה אחד מהדברים היותר קריטיים בכל העניין של האי-קומרס. אז תשמור עליהם במהלך הרכישה. בדיוק, תעזרו להם להחליט. בסופו של דבר, אתם רוצים שהם יקנו, הם רוצים לקנות, כי הם כבר הוסיפו את זה להגעה, הם כבר נמצאים בדף, נגיד, 40 שניות, בסדר? אז הם מתלבטים על זה, או שהם מתקשרים לבעל שלהם או לאישה שלהם ומבקשים את האשראי או whatever, אבל לוקח להם זמן. אז תעזרו להם, תעודדו אותם לרכוש יותר. יש פה גם את העניין של אם הוא הגיע מפייסבוק, רגע, בואו אני אציג לכם את ה... יש את הפייסבוק ויש את ההגדלה ממתינים 30 שניות. נראה לכם איך זה רק בניתי את זה. זה שוב, זה באמת באותה הצורה כמו הקודם. אמרנו, בוא נלך פה על הצג תנאים. אני רוצה שזה יהיה לא בכל העמודים, לא בכל האתר, עמוד תוכן, עמודים, עגלת קניות. בסדר? ואז בטריגרים אני אומר לו, לאחר חוסר פעילות, לאחר חוסר פעילות, אגב, אולי זה קצת טריקי, אולי שווה לעשות את זה בזמן טעינת עמוד, כי לאחר חוסר פעילות, זאת אומרת, בלי שהעכבר זז, או בלי שהמשתמש נוגע במסך, אם זה במובייל. אז אולי אל תשתמשו בזה, אולי תשתמשו בזמן טעינת העמוד, לגמרי up to you, בסדר? ויש את ה, נגיד, את ההנחה עם הפייסבוק, הבן אדם הגיע מהפייסבוק, אז גם, איזה ריגושים, הגעת מהפייסבוק, קחי 5%, בטריגרים אני נותן לו נגיד בתוך 5 שניות מהרגע שהוא הגיע לאתר, אולי אפשר פחות, נגיד זה אולי בסדר, וגם פה, אתם שמים לב שאני מקפיד באמת, לא, אני לא שם שכבת רקע, אני שם כפתור סגירה מאוד בולט, אני שם את זה באנימציית כניסה מאוד מאוד איטית ורגועה, ולא מתעלה כאן. לא אכפת עליך, אני פה, אני רק תראה. נדע שיש את המבצע, סבבה? ובכללים הם מתקדמים, בעצם אני אומר לו, מתי שמגיעים מכתובת URL ספציפית, אני אומר לו פייסבוק, ואז כל מי שמגיע אליי מפייסבוק, אז אלמנטור יודע כבר לזהות אותו, ואז הוא יקפיץ לו את הפופ-אפ. סבבה? ויש פה עוד שתי דוגמאות לצורך הדוגמה שאפשר לעשות, אם הבן אדם עומד לצאת מהאתר, יש גם אחד מהטריגרים של זה, בזמן יציאה מהעמוד, אוקיי? אז הוא יקפוץ את הפופ-אפ, הוא יקפיץ את הפופ-אפ. ברגע שמגיעים לראשונים. כן, ברגע שהוא נוגע לעזור פה, הוא קופץ לו את הפופ-אפ, ואז, עכשיו, אל תקפיצו להם את הפופ-אפ, ותגידו להם, היי, בוא תשלים את הרכישה. הרי הבן אדם כבר הראה נוכחות, סליחה, שהוא הולך לצאת מהאתר. תנו לו משהו שמבחינתכם אולי שווה להיות הדיל ברייקר, אבל אתם, מה שנקרא, זוכים בלקוח. תנו לו את המשלוח חינם, אפילו אם זה עולה לכם 30-40 שקל, תנו לו את המשלוח חינם, או תנו לו את המשלוח נגיד עד למרכז שירות ולא עד הבית חינם, או משהו כזה. תנו לו הנחה שהיא משמעותית, הרבה מאוד אנשים אגב יוצאים מהאתר ברגע שהם מגלים את המחיר של המשלוח רק בקופה, בסדר? אז תהיו גם up front לגבי זה, תגידו להם את המחירים של המשלוח, אולי תנו להם הנחה על באופן כללי על המשלוח, אם נגיד משלוח חינם מעל X, אנשים מאוד מאוד מתלהבים מזה, מהעניין של המשלוח חינם, ובאמת זה כאילו קראתי לא מעט סטטיסטיקות, אחד מהביטולים המרכזיים שיש בעגלת קניות מהנטישה שלהם, זה העניין של המשלוח. הם ישלמו לכם אלפי שקלים על המוצרים, הם לא ישלמו את ה-15 שקל על המשלוח. לא יודע למה, ככה זה מוטמע בזה, ולא רק אצל ישראלים אגב, אצל כולם. ועוד דוגמה זה התראה נגיד שהמבצע עומד להיגמר בעוד איקס זמן. עכשיו נגיד, הבן אדם נכנס לאתר, ראה את המוצרים, סבבה, ואז הוא, אוקיי, הוא מגיע לדף הגלה, ואז הוא אומר, טוב, יותר מאוחר אני אעשה את זה, או משהו כזה. תפסו אותו שנייה לפני שזה קורה, תגידו לו, היי, המבצע הוא עד סוף היום, עד גמר המלאי, עד, לא יודע, עד סוף בלק פריידי, או עד סיימר מנדי, whatever, משם תמשיכו. סבבה? אוקיי, טוב, נעבור לדבר השלישי, כי אני רואה שאנחנו כבר... יותר מדי זמן, שאנשים לא יאבדו פה את הקשב ואת הריכוז. הדבר השלישי זה עניין של עגלה נטושה. עגלה נטושה זאת אומרת, הבן אדם נכנס לאתר, מילא את כל הפרטים שהוא צריך למלא, בסדר? כי הרי איך אתה יודע לאיפה לשלוח לו את האימייל, ואז אתם תופסים אותו ואתם בעצם שולחים לו אימייל, בזמן שאתם הגדרתם, אחרי איקס זמן, אומרים לו, היי, בוא תשלים את הרכישה. כמה סייגים לגבי העניין הזה? יש תוסף חינמי של קארט פלואוז, התקנתי אותו? לא, אני אתקין אותו עכשיו. אבל קחו בחשבון, הרבה מאוד אנשים תופסים בזה משהו פולשני, בסדר? וגם יש כל מיני חוקים של GDPR וכל מיני דברים כאלה, אני לא מומחה בדברים האלה, בחוקים האלה,
אז אני לא, אל תיקחו אותי בתור יועץ עורך חשבון, עורך חשבון, עורך דין או כל מיני דברים כאלה, לא עורך חשבון אני לא. קחו את זה בערבון מוגבל, וגם באופן כללי תחשבו על זה שנגיד אתם הייתם נכנסים לאתר, ופתאום אחרי כמה זמן נשלח לכם מייל ואתם כזה, רגע, אבל לא אישרתי לו לקחת את המייל שלי. שוב, חוויית משתמש, אל תעצבנו את הלקוח. תנו לו נגיד את האימייל הזה רק כאשר אתם, הוא כבר נרשם לרשימת תפוצה, או הוא כבר קנה פעם בעבר, כל מיני דברים כאלה, אל תטרידו את הלקוחות. עם כמה שזה עוזר וזה, מה שנקרא, מביא את הטראפיק חזרה לאתר, ועוזר באמת לתפוס את העגלות הנטושות, זה, לפעמים זה גם מסוכן, וגם יש את כל העניין של חוק הספאם, וכל מיני דברים כאלה, אתם לא רוצים לקבל דביעה, ואז בסוף זה סתם לא יהיה שווה לכם את כל ההתעסקות. זה ככה הצהרה לפני. ואז עכשיו בעצם התקנתי את התוסף של קארט פלואוז, אוקיי? שיש להם את העגלה הנטושה. הוא בא בילטין כבר עם כל הדברים שצריך להגדיר, בסדר? אז עכשיו אנחנו הולכים בעצם, זה הריפורט, אם אנחנו, יש פה את כל מה ש... אם יש עגלות שנטשו, אז פה הוא יסמן לנו והוא יראה לנו בדיוק מה קורה וכמה ואיך, אוקיי? Follow-up email. בעצם, אתם רואים, יש פה כבר כאלה שלוש מוכנים מראש, sample email template אחד, אוקיי? אני אומר לו, active, נגיד, היי, שכחת אותי? שימו לב אגב שהאימיילים לא מעוצבים, מגיעים ככה, בתור template text. בסדר? מה זה? סטנדרטי. כן, הכי פשוט, אבל זה באמת, זה קריאה לפעולה ככה די טובה. היי, customer first name, יש פה כל מיני דברים כאלה שהם pre-made, שאתם יכולים להשתמש בהם מראש, ואתם יכולים גם לשנות אותם. שמנו לב שיש לך בעיה, אם אתה רוצה זה, תעודדו אותו להשלים את הרכישה. בדרך כלל, הסיקוונס, הרצף של המסרים יהיה כזה. המסר הראשון זה, קרה משהו, כי אולי הוא פתאום מתקשר לאשתו, פתאום תפס את הטלפון, לא יודע, קרה מיליון אחד דברים, הכרטיס אשראי לא היה אצלו, אמר, אני אחזור לזה, שכח, זה קורה. אז אתם בעצם באים ואתם אומרים לו, היי, קרה משהו, שכחת? בוא תסיים את הרשימה. האימייל השני יכול להיות, אם אתה צריך עזרה וזה, כך דבר עם השירות לקוחות שלנו. האימייל השלישי, במילא כבר ריבעתם אותו. שוב, אני לא יודע כמה עדיף מבחינת האימיילים. נתתי 1-2, באמת זה די מינון טוב, 3 זה כבר כאילו שחררו אותי. אבל קחו בחשבון, בוא נגיד את זה ככה, שכבר איבדתם את הלקוח. אם איבדתם את הלקוח, אז אתם יוצאים מתוך נקודת הנחה שכבר את הכסף שלו אתם לא תראו, הוא לא יזכה גם ליהנות מהמוצר שלכם, אז פשוט תנו נגיד עוד איזושהי הנחה, כמו שדיברנו מקודם על משלוח חינם, על 20% או קופון לפעם הבאה שהוא רוכש, whatever, זה תלוי בכם, אבל הנקודת מוצא היא שכבר איבדתם את הלקוח, הוא כבר יצא מהאתר, הוא כבר אולי שכח אתכם, תזכירו לו, ותנו לו עוד הנאה לפעולה כדי שהוא יחזור לאתר. בסדר? אתם יכולים לעשות את זה באימייל הראשון, אתם יכולים לעשות את זה באימייל השלישי, או השני, או whatever. אל תעמיסו על הלקוחות, זה תוסף מאוד מאוד פשוט וקל להבין, באמת יש להם גם מדריכים ביוטיוב, ואני חושב שיש להם גם דוקומנטציה. אתם מחליטים מאיפה... רגע, נעלם לי. פה אני מחליט שאני שולח את האימייל הזה אחרי X, יש לי פה minutes, hours ו-days, בסדר? וגם, אבל שימו לב שיש באחד מהגדורות של WooCommerce, שהוא שומר את העגלה, יש כאילו, נגיד, אתם מוכרים מוצרים שיש בהם מלאי ודברים כאלה, אז לפעמים, אם מישהו תופס את העגלה, אז הוא תופס את המלאי של המוצר. אז שימו לב שיש לכם בהגדרות של WooCommerce, אני לא בדיוק כרגע זוכר איפה זה נמצא, רגע, inventory, כן, hold stock, זאת אומרת, עכשיו אם מישהו שם את המוצרים בעגלה, מילא את הפרטי תשלום, אבל לא עבר לדף תשלום ולא שילם בפועל, בסדר? אז הוא שומר לו את העגלה למשך 60 דקות. אז אם אתם מחליטים שאתם שולחים את האימייל הראשון אחרי 30 דקות, זה עוד בסדר, אבל אם אתם שולחים אותו אחרי שעה וחצי, יכול להיות שהעגלה תתבטל לו, ואז הוא במילא יצטרך להוסיף את המוצרים מחדש. אז תלוי בכם, אבל שתיקחו את זה בחשבון, מה שנקרא. אז שוב, גם פה יש להם דוקומנטציה מאוד ברורה וזה. כן הייתי ממליץ לעבוד עם מערכת של ניוזלטרים בשביל זה. יש איזו מערכת ישראלית שאני עובד איתה, אם תרצו אני אשלח לכם המלצה בפרטי, לא רוצה להפוך את זה למשהו מסחרי או משהו כזה, באמת מערכת מאוד מעולה. והדבר האחרון שאני רוצה לעבור עליו,
גבריל, יש איזה שאלות או משהו כזה לבינתיים? בוא נראה רגע. יאיר צדק שואל אם עם פופטין יש רולים לקומרס. פופטין, אני לא יודע. זהו, לדעתי... חבר'ה נורים, אני אוהב אותם, אבל אני לא משתמש במוצר שלהם, כי יש את הפופ-אפ של אלמנטור. כן. נורית, שאלת, התוסף הזה, בעצם בתוסף הזה ההנחה מתגלת ללקוח רק כשהוא עובר לעמוד רכישה? לא. כמו שיוסף הציג, ברגע שהרול מופעל, אז גם רואים את זה בחנות עצמה, רואים את המחיר, קו, ואז רואים את המחיר עליו. מי מסתם? אנחנו רואים... תלוי במה אתם מבנים בלעד, כן. מאוד. יש לך אור ירוק, סע. סלם, טק. אז יש את הדבר האחרון שאני קצת לא יודע אם שווה להתעסק בו, אבל לדוגמה יש, בואו אני אראה לכם פה באתר. הגעתי לדף תשלום, בסדר? שוב, פה לא שיניתי את כל המלל, כי זה סתם אתר דמו שאני משחק איתו. אתם רואים, יש פה make a donation. עכשיו, זה בעצם לקחתי את זה מהאתר הזה, שהוא מבחינתי הבייבל של התנ"ך שלך. התנ"ך שלי, לכל מה שקשור ל-WooCommerce. לא מחדשים פה זה, בסדר? אין פה רעיונות יותר מדי חדשים. הבן אדם הזה יודע לכתוב קוד בצורה מטורפת, הוא יודע לקמת את זה לכדי זה שתיקח את הקוד, תעשה איתו מה שאתה רוצה. סבבה? בעצם מה שקורה פה, ואני אשלח את זה בסוף הלייב, מה שקורה פה זה אנחנו מגיעים לדף תשלום, ואז יש לו אפשרות לבן אדם להוסיף מוצר, בסדר? במאחורי הקלעים של האתר, בעצם מה שצריך לעשות, אתם רואים פה, ברגע שאני עובר מעל זה, אז יש לי כתוב את ה-Add to Cart פה למטה, ואז אתם רואים את ה-173, שזה נגיד ה-ID של המוצר. ה-ID של המוצר, מי שעוד לא מכיר, זה, אתם רואים, ברגע שאני עושה hover, יש לי 186, זה ה-ID של המוצר. בסדר? ואז הוא מסביר לנו, רגע, הוא אומר לנו, אתם רוצים נגיד להוסיף משהו שעולה מחיר קבוע, לא עכשיו מוצר מהפכני, לא עכשיו איזה משהו שהם צריכים למדוד, או זה כאילו הרעיון, שזה upsell, מאוד מאוד פשוט, בלי תוספים אקסטרה, זה כמו שאתם הולכים ל, לא יודע, למלא דלק, ואז הוא מציע לכם 3 מסטיקים ב-10, אתה אומר, יאללה, סבבה, תביא לי גם. זה הרעיון שצריך להנחות אתכם. בעצם מה שקורה בפועל, אתם הולכים ואתם מוסיפים 3 מוצרים כאלה, או 2 או 1, whatever, מה שאתם רוצים, צריכים לשנות קצת את הקוד בהתאם, אבל ה-ID של המוצרים נכנס לפה. אני לא אכנס לזה יותר מדי, אם אתם רוצים, שלחו לי הודעה בפרטי, אני אשמח לסייע לכם, אבל הרעיון הוא שבעצם אתם נותנים לו עוד משהו. לדוגמה, נגיד, אתם מוכרים דברים שהם שקשורים לילדים או תינוקות או מתנות או דברים כאלה, אתם רוצים, תכתבו פה, רוצה גם לעטוף את המוצר, 5 שקל. כן. מקבלים עוד 5 שקל, ברגע שהוא לוחץ על זה, זה אוטומטית מוסיף לו את זה לעגלה. בדיוק, זאת אומרת, אלה בעצם דברים שהם לאו דווקא יהיו אוטומטית קשורים ל, אבל בדיוק כמו שאמרת, עטיפה ועוד שתי אופציות שיש בחנות פיזית ממש, שאני יודע שהם קבועים מראש. כן. בואו נדוגמה, נגיד, נשנה את זה ל-27, בואו נראה שזה יוסיף לי את ה... שוב, אל תתייחסו למלל וזה, זה אתר דמק הזה, בואו נראה, 5, לא, רגע. הוא עדיין ל-173. רגע, אוקיי, פה. 27. בעצם הלינק הזה אומר לו שתוסיף את המוצר שהוא קטגוריה, שהוא ה-ID שלו זה 27, תוסיף אותו ישירות לעגלה. זאת אומרת, למעלה זה להציג מה המוצר, והקוד שלמטה זה בעצם להוסיף אותו. כן, הקוד שלמטה זה מה שרואים בפועל. כן. אז אני הולך על ה-5 הזה, ואתם רואים, התווסף לי השריג. בסדר? השריג, ה-ID שלו היה 27, הוא עולה 250 שקל, אחרי שלחצתי, התווסף גם השריג. שוב, זה קלאסי אם אתם רוצים לעשות כל מיני דברים שהם... כמו שאמרנו, אם עטיפות מתנה, או נגיד מישהו קונה ביגוד וזה, אתם מוכרים מראש תכשיטים כאילו שמתאימים להם, כאלה שלא צריכים לחשוב עליהם יותר מדי, נגיד, לא יודע, עגילים ב-10 שקל, שימו את זה שם. אל תשימו דברים שהם צריכים לחשוב עליהם יותר מדי, וצריכים למדוד וכל מיני דברים כאלה.
ראינו משהו מאוד פשוט. כן, קו קופה, שיש לנו את המסטיקים ואת השוקולד ואת הסוללות ואת הסיגריות, זה בשנייה האחרונה שאתה לא צריך לחשוב על זה יותר מדי, אני צריך את זה או לא צריך את זה, רואה? כן? לא, להתראות. בדיוק. אז עברנו על רוב הדברים, על כל הדברים בעצם. כן, הייתי רוצה להראות לכם רק עוד דבר אחד, כי גבריאל שאל לגבי העניין של הצ'קאוט. יש תוסף גם חינמי, צ'קאוט פילד אדיטור. זה. אתם רואים, אגב, יש לו 300 אלף התקנות, 276 זה, הוא אחד הטובים. יש פה אחרים, הם 5,000, הם 40 אלף, זה 2,000. אני הולך איתו, הוא הכי פשוט, הכי קל, ונראה ממש כמו, כמו ה-WooCommerce, ואז זה מאוד קל לכם לשנות אותו. מתקין אותו? אני אעלה רגע רק כוכבית. כן, אפשר לעשות את הדבר הזה בשתי דרכים. קוד, תוסף. מי שמבין בקוד ויודע מאיפה לקחת את הקוד, מה לחפש ואיך לשים, מעולה, לכו על זה, חסכתם תוסף. מי שלא יודע להיכנס לתחום של להוסיף את השורת קוד האלה, ומה אני צריך להוריד, ומה אני צריך לעשות, ומאיים עליי והכל וזה, אני מרגיש שלא כיף לי, שימו תוסף, לא נורא. כמובן, בגבול הטעם הטוב בכמות התוספים. אמת. זה אכן דיוק מאוד משמעותי. כי אם נגיד אתם רוצים רק להוריד את המיקוד, חבל באמת להתקין את כל התוסף הזה בשביל זה. בסדר? אז זה מתחלק לשלוש, יש את הבילינג, את השיפינג ואת ה-additional fields. שוב, כמו שאמרתי, אני אוהב לעבוד שהאתר באנגלית, נגיד בתוסף הזה פה, אם זה על עברית, הוא קצת מסתבך ואתה קצת לא יודע מה ממנך, מה משמאלך, תעבדו באנגלית, זה הכי פשוט. שוב, לא להעביר את כל האתר לאנגלית, רק את היוזר. לא, שלא יהיה פדיחות, כי אז זה הופך לכם את כל האתר, וזה יהיה בעיה. אז הבילינג, שיפינג ו-additional. מה בעצם זה אומר כל אחד מהם? הבילינג זה הפרטי חיוב, אוקיי? זה בדרך כלל מה שרוב האנשים ממלאים, בסדר? שיפינג זה אם אני הולך למשלוח לכתובת אחרת. רואים? נפתח לי פה עוד כמה שדות, וה-additional זה להראות להזמנה. עד כמה המלצה להשאיר את זה? כי הרי לרוב, אם אני פשוט מסתכל על אתרים אחרים כמו eBay, Amazon, AliExpress, לרוב אני ממלא את הכתובת, ומן הסתם הכתובת חיוב זה גם הכתובת משלוח שלי. לרוב, לא ב-100%. אז בדיוק חשבתי על זה השבוע, עד כמה זה באמת נחוץ שהסקשן הזה יהיה שם? אז אני חושב שבגלל זה, אתה יודע, כל המוחות שעומדים אחרי WooCommerce שמו את זה פשוט בצ'קבוקס. ואז אם אתה רוצה לשלוח את זה למישהו אחר, by all means, לך על זה, שלח. יש לך את האפשרות. אוקיי. לא הייתי מבטן, אני גם אישית לא השתמשתי בזה, אבל היו לי כמה לקוחות שאמרו לי, מה, תשנה פה את השדות, תשנה פה את המלל, כי יש לי הרבה אנשים שמשתמשים בזה. אז זה בסדר, אתה יודע. תלוי באפיון ותלוי בלקוח. אם אתם שולחים רק לבן אדם עצמו, אז לא, אבל אני גם תלוי בכם. אז אמרנו, אז זה הבילינג, וזה השיפינג, וזה ה-additional, זה בעצם הערות נוספות. נגיד עכשיו אני רוצה להוריד את המיקוד, בסדר? זה הכתובת שלי אגב, אל תבואו. סתם, אני רוצה להוריד את המיקוד, ולהעלות את הטלפון ואת הכתובת אימייל למעלה. אז אני הולך פה בחזרה ל-WooCommerce, ל-checkout form, בסדר? אז יש לי פה, רגע, אני אזיז את זה של הזו, יש לי את ה-first name, last name, זה השם זה, אני גורר אותו פשוט את הטלפון, וגורר את האימייל למעלה. גם כמו שדן אמר, סתם דוגמה, את ה-first name, last name, אפשר בעצם לעשות שורה אחת שמלא, אז אני חוסך עוד בשדות. נכון, זה גם אפשר. בואו נראה רגע אם עכשיו זה השתנה. אתם רואים? אוטומטית זה מעלה את זה. עכשיו פה, בשביל בעצם לחלק את השורה של הטלפון ואת האימייל לשתיים, מה שצריך לעשות זה בעצם להיכנס ל... זה בנוי... המקסימום שאפשר לחלק בשדות של WooCommerce, בקוד כאילו הפשוט שלהם, זה לשתי עמודות. יש form row first, בסדר? יש את ה-form row last, שזה השורה, ויש את ה-form row wide. wide זאת אומרת, אני מתפרס על כל אורך. אז אני רוצה עכשיו שהטלפון, אני עכשיו על הטלפון, בסדר? הטלפון הוא יהיה ה-first, הראשון, עושה סייב, אתם רואים, הדף מתרענן, אז אגב, אם אתם משנים את זה וגם מצפים לעשות אדיט, אל תעשו את זה, כי אז הוא לא יתפוס את השינוי. אז ואת האימייל,
אני רוצה לעשות לו list. save, סבבה. הולך לפה. עכשיו הטלפון צריך להיות פה, והכתובת אימייל פה. ואתם רואים, זה כבר יותר קונדנסט, יותר מרוכז. זה ממש פשוט להבנה, וגם למלא את זה. סבבה? ובואו נעיף את המיקוד. אנא ירחמו. רגע, אני פשוט חושב שזה פה, כן, ככה. פה ורימוב, כן, למטה. פה ורימוב. יש רימוב, או שאתם יכולים לעשות enable or disable, בואו נעשה save changes. טוב, אין לנו מיקוד, הידד. מאוד מאוד פשוט. אז שוב, אם אתם רוצים רק להוריד את המיקוד, תחפשו את הקוד, יש הרבה קודים של זה באינטרנט, גם באתר הזה שמקודם הראיתי, אני אשלח אותו גם בקישור. אני חושב שדי עברנו על הכל. כן, שאלות, מישהו? שמעון, אם אתה רוצה להעביר את השדה למעלה או למטה, לשחק את זה, יוסף שלנו יראה את זה עכשיו, אפשר בקוד, אפשר בתוסף, הוא יראה את זה דרך התוסף. מישהו עוד יש לו שאלות, נתקעתם במשהו, משהו לא מובן, רציתם לשאול באמצע ולא העזתם, זה הזמן. כן, לבינתיים עד שהם ישאלו, אני כן אגיד שאחד מהדברים שיותר עובדים עליהם בעצם באתרים, כאילו ברגע שאתה פותח אתר e-commerce או ללקוח שלך, אתה אומר, איך אני מביא עוד לקוחות, איך אני מביא עוד לקוחות, איך אני מביא עוד לקוחות שישלמו לי וזה, והרבה מאוד אנשים מזניחים את העניין של השימוש במאגר לקוחות הקיים שלהם, בסדר? זאת אומרת, מה שאני מעודד אתכם בעצם לעשות, זה לפתוח רשימת תפוצה, או במיילצ'ימפ, או בכל אחת מהחברות האחרות, פלשי או קלאבי או כל מיני דברים כאלה, עדיף כאלה שמתממשקות ישירות עם e-commerce, כי זה יכול לגרום לכאב ראש לא קטן, בסדר? גם, כמובן, כל העניין של חוק הספאם ודברים כאלה, תגרמו להם להירשם מעצמם. איך שהם מגיעים לדף הבית, תנו להם 10% הנחה. או שאיך שהם מגיעים לדף תשלום או משהו כזה, תנו להם משלוח חינם אם הם שמים את האימייל שלהם. ובאימייל שלהם אתם אומרים להם שאתם מאשרים לכם, הם מאשרים לכם לשלוח לכם, שתשלחו להם מבצעים ודברים כאלה. בסדר? תחשבו על הלקוח קצה, תיתנו לו באמת את מה שאתם חושבים ש... תהנחה שאתם יכולים לתת, ובאמת, תגדילו אותנו את המחירות. בסופו של דבר יש הרבה מאוד שינויים שאפשר לעשות בכל העניין של ה-WooCommerce, יש הרבה מאוד קודים שאפשר לכתוב, יש הרבה מאוד תוספים שאפשר להתקין. לא הייתי אומר, תלכו לאמזון ותראו איך זה עובד, כי אמזון יש להם 20 שנה מעל, וצוות שלם של אנשים שיושבים על זה, אתם גם לא אמזון. אז זה בסדר גם לא להיות אמזון, כן? תסתכלו על אתרים אחרים בנישה שלכם, איך הם עובדים, תנסו לדלות מה עובד להם, מה יש, מה אין, או אם אין, אז לפחות אתם תוסיפו, צורך הדוגמה, אתם מוסיפים מוצר לסל, ואתם יודעים שיש לכם משלוח בחינם מעל 300 שקל, תכתבו את זה. תכתבו לבן אדם. יש כמה שיותר אינפורמציה. כן, תכתבו את זה, כי הבן אדם נכנס לאתר, הוא לא יודע, אולי אם זה כתוב בדף הבית למטה, משלוח חינם מעל 400 שקל, הוא לא יודע. והוא רוצה לקנות, אם הוא היה יודע שזה קיים, אולי הוא היה קונה עוד 2-3 מוצרים, והיה מוסיף את זה, כי הוא אומר, אוקיי, סבבה, אני אחסוך לי את כמה שקלים משלוח. אז... אתה ממליץ לשים את זה בכניסה, או גם במוצרים עצמם? אני ממליץ לשים את זה בדף הגלה. אני לא חושב ש... כאילו, אולי במוצרים עצמם, גם אפשר כאילו לתת איזה... אתה יודע, את זה שנפתח, האקורדיון הזה, כן. דברים כאלה, תנו להם גם כאילו להבין מאיפה הם קונים, מה הם קונים, את האחריות שאתם נותנים, את זה שאתם שהוא סומך עליכם, שאתר מאובטח, כל מיני דברים כאלה, תעודדו את הבן אדם, תגידו לו, היי, הכל טוב, אנחנו פה איתך, אנחנו לא לוקחים לך את הכסף, והולכים להיעלם. תראו לו אותנטיות, תראו לו תמונות שלכם באתר, שימו צור קשר לוואטסאפ או כל מיני דברים כאלה, תהיו עם הלקוח, בסופו של דבר, תהיו עם הלקוח, תחשבו תמיד על טובת הלקוח, ולא על מה שנקרא, על הכיס הפרטי, כי זה משליך אחד על השני. ברגע שתחשבו על טובת הלקוח, ובאמת תעדכנו אותו שיש מבצע, לא ברמה שאתם אומרים לו, יש עכשיו משלוח חינם, תוסיף עוד 40 מוצרים בבקשה. קדימה, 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 קדימה. כן, כן, יורים עליך, לא. באיזי, תגידו לו, היי חביבי, יש עוד, אם תוסיף עוד מוצר אחד, תקבל את המשלוח חינם, אם תוסיף עוד, לא יודע, חסר לך X, זה משלוח חינם. ואז הוא אומר, אוקיי, סבבה, חסר לי עוד 130 שקל, אני נכנס, אני קונה את השרים שרציתי והתלבטתי.
תקבל משלוח חינם. תעודדו אותו. יש כל מיני שורט קודים, יש כל מיני תוספים שעושים את זה. אפשר להיכנס עוד הרבה לעומק. אם יש לכם שאלות, לא יודע אם שאלו או לא, אבל קיצור, אני זמין. אנחנו גם זמינים בקבוצה. אפשר לשאול בקבוצה, יוסף יענה בכיף. כן. יוסף, תודה רבה רבה לך על עוד חמישי כיף ומעניין. באמת מי שרוצה, הווידאו הזה מן הסתם זה לייב בפייסבוק, אז הוא יהיה פה. יוסף שלנו כמובן גם נמצא כאן, אז מן הסתם הוא יכול לענות על שאלות. ו... תודה. תודה מעולה ואחר כך חמישי שמח. כן, כן, ותשתו הרבה. אתם רואים, אשתי קנתה לי בקבוק של 2.2 ליטר, רק מאלה של אין גדי. זה כאילו הבקבוק... עד השעה 10 אני כבר גומר אחד כזה. זה מיני נביעות, זה. כן, אני ממלא עד שהוא מתמלא, כבר אתה מ-4 כבר לא קם, אבל בסדר. טוב, אז רגע, בוא נכבד את השיתוף מסך. תודה שהייתם, שמח שאתם פה ולומדים, אני לא יודע כמה אנשים היו, אבל אחרי זה אני אסתכל. אם יש לכם שאלות, שוב, גם, אנחנו, למרות שהקבוצה היא באלמנטור, אבל אנחנו שמים לב שזה כבר משהו שנהיה מאוד משמעותי, כל העניין של האי-קומרס והאו-קומרס ודברים כאלה, כי לשם זה הולך, במיוחד עכשיו בתקופה של הקורונה וכל מיני דברים כאלה, יש עסקים שפרחו, באמת, עסקים שהיו חייבים מישהו שימה להם אתר, בנוי ללא מעט אנשים כאלה, באמת, שיפור משמעותי. באופן כללי, לכל החוויה של הלקוח, אתר זה אחד מהדברים שהכי מועילים. לא צריכים להתבחבש עם הזמנות ווואטסאפ וכל מיני. אתה נכנס לאתר, אתה מזמין, זהו, אתה לא צריך להיות בקשר עם אף אחד, גם בשלוש לפנות בוקר יש לקוחות שמקבלים הזמנות, כאילו. יש אנשים שמשנה אליהם, אפילו הם עושים את זה בשעות האלה. אז זה בסדר, לכו על זה. הכי פנוי, ככה אף אחד לא מפריע. לכו על זה, תשתמשו בזה, אם יש לכם שאלות באמת בשמחה, באהבה, כמה שנוכל לסייע. וזהו, תחשבו שוב על, על החוויית הלקוח ועל חוויית המשתמש וכמה שיהיה טוב לו. ככל שיהיה לו טוב, גם לכם יהיה טוב. נכון. זה הנקודת מוצא. יוסף, תודה רבה רבה רבה. אתה ברקו, כן, רגע, ניסו לך. אי-קומרס, נכון זה. חמישי שמח לכולם, יוסף, תודה רבה על הזמן שלך ועל השיתוף של הידע שלך. אין עליך. בכיף, בכיף, תודה.